שלום לכל מי שצופה בנו, אנחנו נמצאים פה בדה-מרקר, נמצאת איתנו ענת, שכמו שאנחנו רואים, ענת, את בעצם אחת הזוכות הראשונות בתחרות של אקזיט 2009. נכון. קודם כל, בואי תספרי קצת אולי על עצמך, הרקע שלך, איך הגעת לדבר המדהים הזה שנקרא אקזיט 2009. אוקיי, אז אני קלינאי תקשורת, וכרגע גם עושה תואר שני בהפרעות בתקשורת. וגם בת הזוג שלי למיזם, דוקטור ריקי קפלן נאמן, היא קלינאי תקשורת. ופשוט מתוך העבודה כאודיולוגיות, מתוך המפגש עם הפציינטים והתלונות שלהם, עלה הרעיון. וזה רעיון אינטרנטי, אני מבין. כן. אוקיי, קודם כל אני מצטער שאני לא יכול להתאפק, מה הרעיון? בואי תספרי לנו את הרעיון. הרעיון הוא פשוט לאפשר כיוון של מכשירי שמיעה דרך האינטרנט מול הקלינאית, ישירות מול קלינאית התקשורת. ואיך זה בא לידי ביטוי? זאת אומרת, זה איזשהו אתר, אוקיי, ומה קורה? כן, תהיה איזושהי פלטפורמה שהפציינט יוכל להתחבר אליה מכל מקום שהוא, בין אם הוא בבית, בין אם הוא אפילו בטיול, והוא זקוק לאיזושהי עזרה, ופשוט מול הקלינאית תתבצע הכיוון העדין. אוקיי, נשמע לי רעיון ממש מגניב. אני תוהה ככה, איך שמעת על התחרות? זאת אומרת, וקצת מה את יודעת עליה? כי בעיניי זה די מדהים שיש תחרות כזאת, לפחות הפעם הראשונה שאני רואה פה בארץ, שלוקחת יזמים כמוך, מהשלב הראשון שבהם בעצם יש להם רק רעיון, ובעצם מלווה אותם אלה שגם ייבחרו במהלך כל השלבים, נותנת להם את כל הסיוע, אני מבין, נכון? מה זה כולל? נכון, בעצם כבר עכשיו שזכינו בשבוע השני של התחרות, אנחנו כבר ברגעים אלה, בימים אלה, נעבוד על רישום הפטנט הפרוביזורי, שזה חלק מהפרסים בתחרות. כמה דבר כזה עולה באופן רגיל אם רוצים לעשות את זה לבד? $1,500 אם אני לא טועה. אז כבר $1,500 כאילו כחלק מזה, ואני מבין שהמספר הזה $250,000, הוא נשמע לי המון. זאת אומרת, מה עושים עם הכסף הזה שמקבלים? בעצם ככל שמתקדמים בתחרות ועולים בשלבים, אז כבר כותפים את הפרסים בדרך, שזה אומר בניית התוכנית העסקית, המודל העסקי, רישום הפטנט, כל השיווק והמיתוג וכל מה שקשור בזה, פשוט מרימים את הרעיון. נשמע לי ממש מגניב, אני גם מבין שהרמון אנשים חשובים בתעשייה נמצאים בדבר הזה, מעבר לחברות, כמו שאני רואה פה רק כמה, גוגל, אינטל, סאן, IBM, השותפים הגדולים, דה-מרקר, נאנה, יש כאן גם את הנושא של השופטים, אני מבין, אנשים כמו מאיר ברנד, מנכ"ל גוגל ישראל, אנשים כאלה, ובעצם הכל הולך להתכנס לאיזשהו תאריך, אני מבין, נכון? ששם יחליטו על אותו המיזם שהוא זוכה, והוא מקבל באמת את כל החבילה, כולל גם, אני מבין, השקעה. זאת אומרת, יש פה עניין של קרן הון סיכון. נכון, יש גם אפשרות להשקעה בסוף. כן, באמת חבילה... מה הסיכויים שלך לזכות? זאת אומרת, אני מבין, יש עדיין מקום להשתתף בתחרות הזאת, נכון? נכון. זה הקריאה, אגב, יש אנשים שיש להם רעיונות, וזה לא אנשים שהם חייבים להיות בתחום ההייטק, זה כל אחד וכל אחת שיש לו רעיון, ותמיד חשב לעשות את האתר הזה, איך פשוט לא עשו אותו. זו ההזדמנות שלכם, להיכנס לאתר של התחרות המדהימה הזאת, exit2009.com, ובעצם להצטרף לענת ולעוד הרבה יזמים אחרים שעושים את הדבר המדהים הזה. כמה עוד זוכים יכולים להיות עד הסגירה של התחרות? אנחנו בעצם השניות, עוד 2 ייבחרו על ידי הקהל, ואחר כך עוד 4 על ידי השופטים, 8 לחצי הגמר. מי בחר בך? זאת אומרת, הקהל, אני מבין, ואיך זה בא לידי ביטוי? כמובן שהמשפחה והחברים שמכירים אותנו ואת הרעיון מאוד תומכים, אבל בגלל שזה השבוע השני לתחרות והיא כבר קצת יותר התפרסמה, אז אני מאמינה שגם אנשים שלא הכירו אותנו בחרו, וזה מתבטא גם בתגובות שראינו באתר. מה התגובות באמת? אני חושב יש בטח את שתי הסוגים, יש ציניות ויש פרגון בטח, לא? פרגון, ממש. הרבה פרגון. הרבה, מאוד, כן. אנחנו באמת מאמינות ברעיון וקיבלנו תגובות ממש טובות. אפשר לצפות בכם? אתם נמצאות שם באתר? הסרטון שלנו לא מכיל אותנו, אבל הוא מדבר על הבעיה ועל הפתרון. אני מבין שגם ילמדו אתכם לדבר מול קהל, יעשו לכם כל מיני סדנאות כאלה. כן. טוב, מדהים. קודם כל, ענת, באמת בהצלחה. תודה רבה. בהצלחה אישית ממני. ובאמת, מכל מי שעוסק בתחרות המדהימה הזאת, אני מאחל בהצלחה לכל המתמודדים, ו-may the best one win, מה שנקרא. תודה רבה שהייתם איתנו. ביי ביי.